שלום וברוכים הבאים להרצאה על ביצוע טרס דרך firewall. אנחנו הולכים לחקור את Active Directory, בדיוק באיזה פורטים היא משתמשת, מה צריך לפתוח ב- בשביל שאפשר יהיה לעבוד על אותו דומיין בין רשתות פיזיות שונות. אני יונתן רבזין ואתם באחד ההרצאות של מכללת פרקטיקיו, יש לנו הרצאות על כל הנושאים. ואפילו קורס אחד של סיסקו בחינם פתוח לכולם וזה מאוד רלוונטי לכל הנושא של תקשורת. אנחנו בעצם לא בהרצאה הזאת, הולכים בעצם לעשות כמה הרצאות שההרצאה אחת תדבר באיזה פורט Windows 7 עובד מול DC, הרצאה אחרת תהיה לנו באיזה פורט DC מבצע רפליקציות ביניהם, כאילו באותו דומיין שני DC, באיזה פורט מתבצעת רפליקציה. לדוגמה שאני אשים dc אחד ברשת אחת ו-DC אחר ברשת אחרת וביניהם יש firewall. איזה פורטים צריך לפתוח. וההרצאה הזאת היא תתרכז בביצוע Trust בין הדומיינים ולמעשה יש לנו כזה מצב שיש לנו שתי רשתות רשת אחת פיזית שהיא 56 רשת אחרת שהיא 57 ומה שמחבר את שני הרשתות זה הראוטר והראוטר הזה זה ראוטר חכם שיש לו גם firewall, אפשר לכתוב עליו חוקים באיזה פורט מותר לעבור ואיזה פורט פתוח ואיזה פורט סגור. אז יש את ה firewall הזה שאנחנו עוד דקה נראה אותו ויש לו שני רגליים, רגל אחת ברשת 56 פה ורגל שנייה בפורט 57 פה. ואז הכתובת uh, הזאת 56, 254, היא 56 היא ה-Defal Gatway בכל הרשת הזאת, ו 57254 254 defal Gatway פה. אחרי שהבנו את המבנה של הרשת, שיש שתי רשתות שונות שמחוברות ב-Router and Firewall, לוגית, יש לנו פה גם שני דומיינים, שני מתחמי ניהול עצמאיים. מתחם אחד נקרא נניח project x.local, ומתחם אחר נקרא project y.local. אני במקום project y.local קראתי לו ad.practicu.com אבל זה לא משנה השם. המהות היא שיש לנו שני דומיינים נפרדים, שני מתחמי אבטחה נפרדים ובכל דומיין יש את השרתים שלו ואת המחשבים שלו ואת תחנות העבודה שלו, כל פרויקט חי חיים נפרדים. זה יכול להיות מסיבות של אבטחת מידע, זה יכול להיות גם אה, מסיבות של דרישות של המחוקק, שאומר שמערכות חיוב צריכות להיות מבודדות. אז תחשבו שיש איזושהי סיבה שבגללה הפרידו את הרשתות, אבל יש פה משתמש שאמור, נניח, פקידה שעושה גבייה עבור שני הפרויקטים, מתקשרים לקוחות, פעם לפרויקט הזה ופעם לפרויקט הזה, והיא צריכה לגבות כסף. ולעדכן את השרתים שמישהו שילם ועל מה הוא שילם בדיוק. אז הפקידה הזאת היא צריכה פעם להתחבר נניח לשרת הזה נניח, אבל זאת לא בעיה, אבל פעם היא צריכה להתחבר לווינדוס 7 ששמה ברשת הזאת. Okay? אז הפקידה צריכה להתחבר לווינדוס 7 ואנחנו פותחים לפורט פורט ב-firewall 3389 נכון? 3389 אבל זאת לא הבעיה לפתוח פורט 3389 בין שתי רשתות אבל מה קורה כשהיא מכניסה פה שם וסיסמה כשהיא מכניסה שם וסיסמה היוזרניים שלה נמצא כאן רק ב-DC הזה היוזר נמצא ואז מה שקורה שווינדוס 7 הזה צריך יכולת לגשת לפה ולבקש לבדוק שם וסיסמה, אבל הוא לא ישאל כי הוא בדומיין אחר, הוא בדומיין Y ולא בדומיין X, הוא בדומיין project Y.local. אז בשביל שהפקידה הזאת תוכל לעשות רימור דסקטופ לרשת אחרת ולהיכנס עם השם שלה ולא עם שם אחר, כי יש כאלו שמתחכמים ושמים פה לפקידה יוזר חדש. אז יש לה יוזר אחד פה ויוזר אחד פה, שזה לא נוח לעבוד וזה עוד יותר גרוע כאשר אין לנו שני פרויקטים, כשיש לנו שישה פרויקטים, כשיש לנו שמונה פרויקטים, אז כל יוזר יקבל מעין דף עם שמות וסיסמאות בכל הרשתות, וכל פעם שהוא מחליף סיסמאות צריך לעדכן את הדף שלו, וזה לא מאופתר, זה לא נוח. בקיצור, אנחנו רוצים להגיע למצב שיש לנו פה דומיין אחד עם כל היוזרים, כל היוזרים רשומים אך ורק בשרת אחד. וכל שאר הדומיינים סומכים עליו, יש Trust בו. שימו לב, יש פה Trust שהמשתמשים יכולים להיכנס למחשבים פה. אוקיי? אז אנחנו רוצים לבצע Trust. יפה. <coughs> אז אנחנו הולכים בעצם לבצע Trust דרך ווירול ולראות איזה פורטים צריך לפתוח, ואני כבר אספר לכם איפה החלק הכי מעניין. החלק הכי מעניין זה לא לראות בפיירוול איזה פורטים צריך לפתוח, החלק הכי מעניין איך מתגברים על בעיית rpc. בעיית rpc, אני כבר אספר לכם, למרות שהתכוונתי לספר יותר מאוחר, ש-rpc זה שירות remote procedure call, והוא נועד לעשות רימוט, מרחוק, פרוסיג'ר קול, לקרוא פרוצדורה מרחוק. כשאני רוצה לקרוא לפרוצדורה מרחוק, זה בעצם כמו תוכנה קטנה מרחוק, לא ייתכן שכל פרוצדורה שאני רוצה לקרוא לה מרחוק תתפוס פורט. כי כמות הפורטים היא מוגבלת, ואם פרוצדורה או תוכנה כלשהי, זה לא משנה, זה כמו תוכנה קטנה, תתפוס לעצמה פורט ותוכנה אחרת תרצה בדיוק אותו פורט, הם לא יוכלו לחיות על אותו מחשב. באיזה מקרים משתמשים בכל ה-RPC הזה? בואו תראו דוגמה, אני נכנס ל-Manage של Windows 7 ועושה פה, שימו לב, על My Computer, על Computer Management, כל המשימות האלו, כל ה-MMC הזה, משימות מתוזמנות, Event Viewer, תיקיות, Device Manager, כל הדברים האלו זה MMC, נכון? MMC מוכן שאפשר לנהל את המחשב. אני עושה Right Click ועושה Connect to another computer, אני מתחבר למחשב אחר. באיזה פורט אני מתחבר אתם יודעים? איזה פורט צריך לפתור ב-firewall בשביל שאפשר יהיה להתחבר? אז אני אגיד לכם התשובה לזה היא שאין פורט קבוע אין פורט קבוע. למה אין פורט קבוע? כי לא יתכן שלקונקט הזה יהיה פורט קבוע ואם אני אפתח לדוגמה firewall של Windows, Windows firewall תראו גם בכלי של Windows firewall אני יכול לעשות right-click פה ולהתחבר לשרת אחר, כן? אפשר לנהל firewall מרחוק, זה צריך לפתוח MMC. כשאת... כשאתם פותחים MMC אתם יכולים לראות, uh, File, add remove snapping, uh, לדוגמה firewall, Windows firewall, כן? הוא שואל אותי האם לנהל את המחשב הזה או מחשב אחר. אני אומר שאני אומר לו מחשב אחר, Windows 7, מקף תחנה 89, אבל איזה פורט הוא מתחבר. אתם מבינים שאי אפשר לתת פורט לפייר, לניהול firewall, אי אפשר לתת פורט נפרד לניהול סרוויסים, כן? תחשבו גם פה הוא רוצה ניהול סרוויסים, אי אפשר לתת פורט נפרד למשימה מתוזמנת ופורט נפרד לNAP ופורט נפרד ל-local users and computers. כי כשאתם עושים גם local users and computers, הוא שואל באיזה מחשב אתה רוצה לנהל אותם. בקיצור, כל דבר, אי אפשר לתת לו פורט נפרד, אוקיי? גם computer management הזה שראינו אותו. אז מה עושים? אז יש שירות שנקרא RPC, שכל תוכנה שרוצה לקבל תקשורת, כל תוכנה שרוצה לקבל תקשורת, כמו trust בין הדומיינים, כמו נטלוגון, כמו NTDS, כמו RPC, אה, סליחה, אה, FRS ו-DFS, כל השירותים האלו, ויש הרבה מאוד תוכנות אחרות שנרשמות ב-RPC במחשב שלכם, נניח בדומיין, והן מקבלות פורט, איזה שבא למחשב, כאילו פורט דינמי זה נקרא, איזשהו פורט שמחשב יחליט שהוא פנוי אצלו. לרוב זה פורט די קבוע באותו המחשב, אבל באותו השרת, אבל אי אפשר לסמוך על זה. אז RPC מקצה לתוכנה אחת פורט אחד, לתוכנה אחרת פורט אחר, ואז כשבא קליינט להתחבר ל-RPC, כשבא קליינט להתחבר לשרת, הוא מתחבר בפורט 135, זאת אומרת הקליינט הזה רוצה איזשהו סרוויס שעובד ב-RPC, כמו לא יודע מה, ס... ניהול סרוויסים מרחוק, ניהול פיירול מרחוק, לא משנה מה, כל דבר שיש לו משתמש ב-RPC. אז קליינט מתחבר ל-Port Mapper, ל-RPC Port Mapper, שזה פורט 135, ושואל אותו, באיזה פורט נמצאת התוכנה שאני מחפש? זאת אומרת, פורט 135, זאת המזכירה, שאומרת לקליינט, באיזה פורט הוא צריך להתחבר למה שהוא מחפש. אז קליינט עושה חיבור ראשון בפורט 135, מברר באיזה פורט עובדת התוכנה הרצויה או הפרוצדורה הרצויה, נניח שזה 49158, סתם מספר, ואז הקליינט הזה מתחבר לתוכנה שהוא רצה, הפעם בפורט 49000, זה 49158. אוקיי? Okay? סביר להניח שהפורט הזה יהיה, לא ישתנה באותו, באותו השרת, אבל בשרת אחר סביר להניח שפורט יהיה דווקא שונה. זאת אומרת, RPC הוא לא מתחייב לך שהפורט תמיד יהיה אותו פורט, ממש לא. בשרת, הזה נניח שירות של נטלוגון, זה שבעצם נותן לך להיכנס, שירות שעושה אימות. אז פעם אחת הוא יכול לעבוד בפורט 49-158 ובשרת אחר הוא יכול לעבוד בפורט אחר. אז כל פעם קליינט מתחבר ב-135 למזכירה הזאתי לפורט מפר מהמילה מה מפ כאילו מפה פורט מפר ומברר באיזה פורט עובדת הפרוצדורה הרצויה ומתחבר לפרוצדורה הזאתי בפורט 49-158. איפה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שאנחנו לא יכולים לפתוח בפיירול את כל הפורטים, אנחנו צריכים שזה יהיה פורט קבוע. יפה, וזאת בדיוק הבעיה בר-פי-סי שלא יודעים מה לפתוח בפיירול, כי זה יכול גם להשתנות. אז, אז כשאנחנו רוצים, איך מתגברים על הבעיה הזאת, הבנתם, פורט דינמי מזכירה בפורט קבוע וכל שאר פורט דינמי. איך מתגברים על הבעיה הזאת, אתם תגלו במהלך הסרט. אז אני אחזור אליכם, אני אחזור איתכם על מה הולך להיות עכשיו כי אתם הולכים לראות ש... בעצם את השרת הזה שנמצא בדומיין אחד. שרת אחר שנמצא בדומיין אחר. ביניהם הכל סגור. ואנחנו צריכים שהמזכירה הזאת תתחבר לווינדוס 7 שנמצא פה בפורט 3.389. 389 okay. אוקיי? אנחנו נפתח פה פורט 3389 זאת לא הבעיה, אבל המחשב שייך לדומיין Y, אבל היוזר של המזכירה, ותחשבו שיש 400 מזכירות כאלו, שייך לדומיין אחר X, אז אנחנו צריכים שהוא יוכל אה, לסמוך על יוזרים בדומיין אחר. מישהו שהיא תוכל להיכנס לכאן, אנחנו צריכים שהדומיינים האלו יהיה ביניהם Trust. יהיה ביניהם Trust, וזאת המטרה של הסרט לעשות את ה הזה ולפתוח רק את הפורטים שצריך, רק את הפורטים שצריך כדי לשמור על אבטחה גבוהה. זאת אומרת אני רוצה לפתוח פורט בין DC ל-DC, בין קליינט ל-Windows 7, ואני כבר אספר לכם סוד שצריך גם לפתוח פורט מקליינט לשרה DC, כי הקליינט הזה ינסה לגשת גם לשרה DC, לבדוק את השם וסיסמה של היוזר הזה. אנחנו הולכים לבצע את כל זה בסרט, אנחנו הולכים לגלות איזה פורטים צריך, אנחנו הולכים לגלות שיש פה בעיה של פורטים דינאמיים שנקראים RPC, ואנחנו הולכים לפתור את הבעיה של הפורטים הדינאמיים, וזאת הולכת להיות הרצאה מעניינת מאוד. זה מעבר לרמה של MCATP, זה ברמה של המאסטר, זה רמה של פרויקטים חיצוניים שאני עושה, אבל מי שיבין את זה, יבין בעצם איך פועלת Active Directory. וזאת הולכת להיות הרצאה מרתקת. אנחנו נעבור עכשיו למכונות וירטואליות. יש לנו שני מכונות וירטואליות, יש לנו פה שרת, רישו, שרת אחד ושרת שני, שניהם שרתי DC. נשים אותם סייד בי סייד, אחד ליד השני. כאשר שימו לב, שרת הזה יש לו דומיין שנקרא ActiveDirectory.practic.com, הנה אתם רואים אותו. ויש DC אחר לגמרי